שלום יהושע איכילו, מה שלומך? שלום וברכה. שמחים לראות אותך. אני שמח להיות כאן. השנה היא 1948, ימיה הראשונים של המדינה הצעירה שעמלה על הקמתם של צבא ומוסדות שלטון. גל העלייה חייב להרחיב את שירותי הבריאות, מה שגרם לעיריית תל אביב להקצות שטח לבניית בית חולים חדש ומרכזי בעיר. היה אמור להיות בית חולים ליולדות. עם קום המדינה, כנראה ששיעורי הילודה היו רבים יותר, וחשבו שצריך בית חולים נפרד ליולדות. שלוש שנים אחר כך, כבר הונחה אבן הפינה לבית החולים. באותה השנה החליט משה איכילוב לעבור להתגורר בעיר. איכילוב, פרדסן, מראשוני פתח תקווה, מייסד מפעל ההתיישבות בני בנימין ונצר למשפחה ציונית ממזרח אירופה. סבא שלו היה מחובבי ציון ברוסיה, ועם ההקמה של פתח תקווה הם קנו חלקה בפתח תקווה ובאו להקים כאן, להתיישב בארץ ולהיות חקלאים. מהר מאוד הפך איכילוב לחבר מועצת העיר תל אביב, ושנתיים אחר כך, בשנת 53, גם נבחר לתפקיד סגן ראש העיר, כשבסמכותו שירותי הבריאות העירוניים. הפעילות שלו הייתה מהותית לעניין של סיום וההשלמה של בית החולים הזה במקומו הנוכחי, בגודלו הנוכחי. זה היה היום הראשון של חודש פברואר. ברי המזל שהוזמנו על ידי ראש העירייה דאז מרדכי נמיר, נדרשו לאשר הגעה מראש בטלפון. בגלל שהטקס נערך באולם קטן, הוגבלה הזמנה לאדם אחד בלבד. ראש העירייה מתכבד להזמינך לטקס הפתיחה של בית החולים העירוני על שם איכילוב, ביום רביעי, ט"ו בשבט, תשכ"א, בשעה 5:30 באולם בית החולים, רחוב ויצמן 6. היה צורך במוסד רפואי עדכני, מודרני, לא בית חולים, שנוסד בשנות ה-20, משהו כזה. האגף הראשון של בית החולים היה בניין של 9 קומות, מתוכן 5 קומות אשפוז, קומה אחת לחדרי ניתוח, 2 קומות לשירותים שונים, וקומת מרתף שתשמש למקלט ולחדר ניתוח תת-קרקעי. מי שזכה בכבוד לשאת את שם בית החולים היה משה איכילוב, שנפטר עוד בטרם נחנך המקום. מהים שיש אדם ששמו איכילוב, חושבים שהוא היה רופא. או שהוא תרם כסף ולכן בית החולים קרוי על שמו. יהושע איכילוב, בנו של משה איכילוב, גאה מאוד בבית החולים שנקרא על שם אבי. אני חושב שאם אבי היה קם והיה פתאום רואה את מה שקרה מאז, הוא היה שמח באופן יוצא מן הכלל. 57 שנים אחרי שנחנך בית החולים, הצטרפו לחזונו של איכילוב תורמים רבים שהגשימו את חלום המרכז הרפואי המוביל בתל אביב, העיר העברית הראשונה.